אולי פה הם יהיו יעילים. אני רוצה להגיד שלום לניר מאיר, שלום. שלום וברכה. שעבר מזכ"ל התנועה הקיבוצית. אחרי פרישתך הענקת ראיון למרב מורן בהארץ. לפני פרישתי. אוקיי, הוא התפרסם אחרי פרישתך. סדרת שיחות, זה עורר הרבה מאוד שערה, תכף נגיד למה. אחרי הראיון אתה הסברת לי שדי, נמאס לי מכם התקשורת, אתם אוהבים כל דבר, אי אפשר להעביר אצלך שום דבר, אז הבטחתי לך שאנחנו נעוות את דבריך גם פה. שזה לא יהיה שונה מראיונות קודמים. הוא צודק. רוב השערה היא על הסרטון הזה שאתה צילמת עם אורית סטרוק, השרה לענייני משימות לאומיות מתחילת חודש ינואר. בוא נראה. חבריי מקיבוצי העוטף, אני מדבר איתכם כאן ממשרד ההתיישבות. על ידי כבוד השרה אורית סטרוק. ואנחנו אומרים כאן באופן המוסמך והפורמלי ביותר. המשרד יעזור לנו כמיטב יכולתו. תסביר. אני מוכרח להתחיל מההתחלה, לא יעזור כלום. אוי ואבוי. לא יעזור כלום. אוי ואבוי. אכלת אותה, רביב. הכעס הגדול שלי על התקשורת בכלל, על עיתון הארץ בפרט, ועוד מעט עליך, כן. שבתקופה כזאת, התנועה הקיבוצית שכלה איזה 340 מתושביה. 34 חברים שלנו חטופים בעזה. 56 קיבוצים שלנו מפונים מהגבולות, ואתם מתעסקים בשיח של ה-6 באוקטובר. עכשיו, הם לקחו שני חצאים משפטים שלי, משתי תשובות שונות לגמרי. אוקיי, בוא נעזוב תקשורת, אין לנו הרבה זמן. ועכשיו הסרטון. כן. יומיים אחרי הטרגדיה, יצאה כותרת בדה-מרקר, שיש תוכנית של רשות מקרקעי ישראל, לפנות את הקיבוצים ולהביא במקומם גרעינים תורניים. זה לא היה נכון, זאת הייתה פרשנות מרחיקת לכת של מרב ארלוזורוב, אבל פרצת שערה איומה אצלנו. איומה. ואת זה צריך היה להרגיע. יכולת להרגיע בסרטון לבד. לא היית צריך להצטרם עם מי שנחשבת בעיני רבים מהקיבוצים. אני לא אגיד כולם, כי אני כבר הספרת לי בטלפון שהקיבוצים לא כאלה... תכף אני אגיד גם את זה. הכי סדין אדום שיש. אבל הייתי צריך שהיא תגיד את זה. לא שאני אגיד את זה. ואני הייתי שם והיא חיזקה את כל מה שאני אמרתי. וזה נועד למטרה אחת בלבד, להרגיע את הציבור שלנו. ועכשיו לגבי השאלה שהתגנבה לרעיון, להחרים את השלטון. עם כל הכבוד, מזכ"ל תנועה קיבוצית שיחליט להחרים את השלטון, ימעל בתפקידו. ואין מה לעשות, היא שרת ההתיישבות. אני לא בחרתי אותה, אני לא הצבעתי עבורה, אבל היא השלטון, ואני לא חושב שמי שמכהן כמזכ"ל התנועה הקיבוצית יכול לרשות לעצמו להחרים את השלטון. עד פה אני איתך, אני אגיד לך איפה מתחיל הוויכוח שלנו. כי אתה מציג את עצמך ברעיון כבאמת כריאל פוליטיק כזה. אני אקח עם מי שיש. לא אכפת לי מי, כי אני צריך לקיבוצים ואני מציג את האינטרס. והתפיסה שלי אומרת שתנועה קיבוצית זה גם ערכים. וערכים זה דבר מאוד מאוד חשוב, והוא גם חלק מהאינטרסים. ולפעמים לקחת ממישהו שהוא, אני לא אומר אורית סטרוק דווקא, אבל אני אומר, לשתף פעולה עם מקומות מסוימים, מסרים מסוימים, זה פוגע בתנועה הקיבוצית יותר מאשר אם השגת עוד תקציב. בתנועה הקיבוצית, בתקופה שאני הייתי מזכ"ל, הייתה החלטה שאנחנו לא מקיימים שום קשר עם המפלגה של בן גביר ושריו. איתם לא היה שום קשר. נו, אז החרמת את הממשלה מהרגע שהם נהיו ממשלה. אורית סטרוק, לא, זה היה ממשלה מאוד. אורית סטרוק היא לא מהמפלגה של בן גביר. אז רגע, סתרת את העקרונות שלך, אתה מחרים חלק מהממשלה. היא מהמפלגה של סמוטריץ'. לווסרלאוף יש כסף בנגב וגליל, אתה לא מקבל. ולווסרלאוף אנחנו לא בקשר. לא בקשר. אנחנו לא בקשר. אוקיי. בסופו של דבר, וזה עוד מסר שהעברתי והתגנב לשם. צריך בינה מלאכותית כדי להביא בווסרלאוף לאורית סטרוק. היא הרבה פחות שמאל ממה שהציבור חושב. אוקיי. הרבה פחות. אוקיי. נכון, הקיבוץ הארצי, מרץ, הם באמת שמאל. כן. אבל בתנועה הקיבוצית, בעין חרוד, הקימו את ארץ ישראל השלמה. לא במקום אחר. אצלנו, לפני המהפך, דיברו על ניצים ביונים. ואחרי זה, הביביסטים הפכו את כל מי שלא חושב כמוהם לשמאל. גם לבנט הם קוראים שמאל. אנחנו לא שמאל, אנחנו מרכז יציב, אם יש אצלנו לא מעט שפוזלים לימין. זה בסדר, וזה עוד לא שיתוף פעולה עם אורית סטרוק. זה בסדר, גם רוצה לשאול אותך על עוד משהו, כי אתה אומר שם משהו, שאתה אומר, אפרופו השיח של 6 באוקטובר, שנורא נהוג לבוא לאולפן ולהגיד, אתם השיח 6 באוקטובר. תן לי להאשים אותך בשיח 6 באוקטובר. בבקשה. אני אגיד לך איפה. בבקשה. אתה אומר, התרגשתי עד דמעות כשאנשי אופקים ספונטנית יצאו ומחאו כפיים וקיבלו את הקיבוצניקיות שחזרו משבי החמאס, כן? נכון. ואז היא שואלת אותך, האם היית מזמין את תושבי אופקים לדשא של הקיבוץ? אתה אומר, לא, לא. זה דשא פרטי שלנו. אפילו בשביל, אתה יודע, נאותות האמירה, תגיד, כולם מוזמנים, אנחנו מקבלים את כולם, כולם עם ישראל. זה לא 6 באוקטובר, זה אימא של 6 באוקטובר. לא, זה שיח אחר שבו אתם לא מבינים, אבל לאט. כן. קודם כל, תסביר לאט, אולי... ברור שאם חברי ניר עוז החליטו להזמין את המארחים שלהם לניר עוז,
אני יותר מאשמח, אני חושב שזה גם יהיה מהלך נכון. כן. קודם נראות צריכים לחזור, וזה עוד סיפור ארוך. ברור. זה יהיה מהלך נכון, ולא על זה הייתה השאלה. השאלה הייתה אם עכשיו שערי הקיבוצים יהיו פתוחים לכל עמך ישראל. אז תנו לי להגיד לכם משהו. הם מוכרחים להבין את אתה עכשיו עושה למצלמה? העיר יכולה להכיל כפר. ניר, כפר לא יכול להכיל עיר. כפר לא יכול להכיל עיר. ואין מצב, מכיוון שאנחנו בנינו את חצרות הקיבוצים, תוך הבנה עם המדינה, שמהגדר פנימה, לא כל השטחים החקלאיים, מהגדר פנימה, זה הבית הגדול שלנו. אז זה הבית הגדול שלנו. וכמו אתה לא מזמין את כל עם ישראל לשבת אצלך בסלון, אני לא מזמין את כל עם ישראל לשבת בניר עוז בסלון. גם אם זה היה בעת צרה? אני רוצה רגע להבין, באמת. איזה בעת צרה? אני חייב להבין. לא. הייתה שאלה מעולה. אוקיי. תקשיבו, בחודשיים, אוקטובר ונובמבר, 200 קיבוצים ממרכז הארץ אירחו 36,000 אנשים, אף אחד מהם לא קיבוצניק. אף אחד מהם לא היה קיבוצניק. אנשי שדרות ואשקלון ומושבי אשכול. הפנים היפות של התנועה הקיבוצית, ויש רבים ממנה. היינו שם במשך חודשיים, זה היה עת צרה. בעת צרה היינו שם ביג טיים, בשביל כולם. אוקיי. אבל כאן לא שאלה על עת צרה. דווקא בגלל זה, ולאור העובדה שאתה מבין, ועכשיו אנחנו לא ננתח את הכל, אבל שהבידול הזה והבידוד הזה גורם למתחים חברתיים מאוד מאוד לא פשוטים בחברה הישראלית הרבה מאוד שנים. לא הגיע הזמן שדווקא העת צרה הזאת תשנה את ההתנהגות גם לעיתות שלום? קודם כל, ראשית, שינו לנו את החוק. עזוב את החוק עכשיו. תן לי. היה לנו סיכוי עם המדינה שינתה את החוק, גם אם אנחנו חוקים שיניים, אנחנו מכבדים את החוקים, אין לזה בכלל לא שאלה. השאלה מה אנחנו חושבים על זה, אמרתי. קיבוץ לא יכול להכיל עיר. לא יכול. ברור. זה עניין של מספרים. אוקיי. ניר מאיר, המון תודה. תודה שבאת. תודה לכם. מצד הטרלול, גרסת המלחמה. הרב הראשי, יצחק יוסף, אי אפשר בלי. יהיה מה שיהיה. אם יכריח אותנו ללכת...